שלום לכולם, זה MyKMT, וידאו קצר. אני הזמנתי כל מיני דברים שהתחילו סוף סוף להגיע, כי אני ממש מחכה להם. אני מתרגשת, הגיעו דברים מחול שקשורים ללהקים את האמת. קצת נשברו לי הציפורניים, לפעמים צריך לתת לציפורניים חופש ולא כל הזמן לשים את הלק. אני כל כך מתרגשת, יצאתי עם סקאי עכשיו לטיול ואני ממש מחכה לכמה מהדברים פה. זה מעטפה גדולה, בואו נראה מה. מהמם, לא יודעת אם אתם רואים. אופלה, למרות שאור יום היום, אבל הגיעו כל מיני הזהב, המדבקות עם הזהב. ייי, איך זה מהמם, איך זה מהמם לשים שחור או אדום ואז לשים את האיתור הזה. אומייגאד, הזמנתי גם כמה מדבקות של גולגולות כאלה מיוחדות אבל מגניבות, צבעוניות, לא רגילות, מקסיקניות כאלה. הזמנתי מדבקות של סופרמן ובטמן וכל מיני מגניבים, צריכים להגיע, שאפשר לשים על ציפורניים. כי אני עכשיו לומדת ומפתחת את זה, כי אני רוצה גם לעשות ימי הולד ואירועים שקשורים לזה. אני יכולה להראות לכם קצת עיצובים שבניתי פה. אני עובדת על כל מיני עיצובים מגניבים. אוקיי, יש לי עוד אחד ממש מגניב. איפה הוא? הנה. יש פה קאפקייקס ואבטיח וכל מיני עיצובים של אוקירי. כל מיני עיצובים כאלה מיוחדים שאני עובדת עליהם ואני משתכללת. ויש פה עוד מעטפה, אני חושבת שאת זה אני יודעת מה זה. זה מעטפה יפה. מה שכן, זה מעטפה שיכלו לפתוח אותה, קצת מדאיג אותי. וואו, סליחה, נחנקתי. כן, יש לי תחושה שתעסקו לי בזה. והנה סוף סוף הגיעו המכחולים, כל כך חיכיתי להם. הרי חלק קניתי בארץ, כי ידעתי שלא התאפקתי בשבת, אבל הגיעו מכחולים. צריך להגיע אליי עוד סט של מכחולים. אני רואה שממש התעסקו עם זה, כי קצת יש פה חלקים שבורים, זה מאוד מרגיז. והגיעו כל הפוינטרים, זה נקרא כל אלה שעושים נקודות. מעולה, כי יש פה גם אבים, שזה מה שאני צריכה לפעמים. כל מיני גדלים. דרך אגב, זה, הדברים האלה בארץ עולים לא זול, לא נורא, אבל זה אחלה חבילה וזה היה ביחד. יש גם בנפרד ויש גם ביחד. וואו, תראו את זה, פוינטר מאוד עבה, יותר ממה שהיה לי. איפה שלי? זה שלי שבכלל קשור לפימו. יש, איפה זה? יש הבדל גדול, וזה ממש מעולה, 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 מעולה. וואו, מתרגשת מאוד לעבוד עם זה, איזה כיף. אני חושבת שאני צריכה קלמר לדברים האלה, איזה שוק של קלמר, כי הדברים האלה יכולים ללכת לאיבוד. נו, עכשיו זה לא חוזר לי לקופסה. נו, אז עוד לא הגיעו המדבקות של הגולגולות ועוד כמה דברים, אבל זה הגיע וזה ממש מרגש אותי. אין פה עוד משהו? לא, כל מיני פתקים, thank you, בלה בלה בלה, בלה בלה בלה, שזהו. אבל מה שמרגיז, שמישהו יכלו לפתוח את המעטפה, זה היה ממש בלי דבק. ככה שולחים, מאוד מאוד מרגיז, מוזר מאוד. טוב, נו, מה נעשה? אז הגיעו המכחולים, בואו נראה איזה מכחולים הגיעו. צריך להגיע אליי עוד סט מכחולים מאוד מאוד טוב, אני מקווה שהוא באמת טוב. בואו נראה רגע את כל האופציות. לאט לאט נכיר כל מכחול למה הוא טוב. הנה זה נשבר. אה, זה עוד פוינטר כזה. טוב, אין מה לעשות, דברים באי-ביי זה לא האיכות הכי טובה בעולם, אבל הם כן יכולים להיות טובים. וואו, מעולה. זה דק דק דק, זה אני צריכה. את זה אני צריכה, אני רוצה לבדוק את זה. אני מקווה שבאמת הם קצת סוג יותר טוב ממה שיש לי מהבארץ שקניתי. זה, זה. אליה, לא הבנתי עדיין למה זה. עכשיו, איזה סוג של ייצור. פה יש עוד דק דק. אה, זה. עכשיו, אני לא יודעת אם זה הטיה בכוונה. נראה לי. שעושים ככה, לא יודעת. אתם
רואים? אני צריכה לבדוק אם זה בכוונה. יש את זה, גם כחול הדק הארוכים האלה. אלה כל מיני סוגי מכחולים. מעניין מה ההבדל ביניהם. וזה, זה אולי לעשות ככה. מה שאהבתי זה המדבקות. אוקיי? יופי, מעולה, אני צריכה לבדוק. מה שאני... צריך להגיע אליי עוד סט מאוד מאוד חשוב של מכחולים ארוכים ודקים. זה סט חשוב בנוסף לזה. זה נראה לי הולך להיות מאוד יעיל, הקטן הזה. זה אחד ה... שעושים איתו דברים דקים. זה נראה לי אחד הטובים. מעולה, אני ממש מבסוטית. נראה לי, יש לי קלמרים כל מיני, ונראה לי שאני צריכה באמת קלמר כזה לכל ה... עוד תיק לכל הלקים. קניתי את הקופסה, אבל זה... אין לזה, קופסת לא הייתה הכי חכמה. היא קטנה מדי, לצערי הרב. וואו, איזה כיף, איזה כיף, איזה כיף. איך חיכיתי לזה, יו. זהו, אני יודעת שיש כבר הרבה כאלה שמתלהבים מהרעיון, וגם שאני אעשה מין כזה דברים, מין יום הולדת, סדנת יום הולדת גם בבתים, עם הנושא הזה. אני עוד קצת משכללת אותו, עוד קצת ללמד. התאמן, יכול להיות שאני אפילו לקורס קטן, או גדול, שבא לי להתחיל ב... אולי זה יהיה קצת אחרי החגים. יש גם עכשיו, אבל זה קצת מוקדם לי עכשיו. אולי אחרי החגים. באמת משהו שבא לי קצת גם ללמוד ככה מעבר. וגם חומר, כל החומר לבנות את הציפורן עצמה. גם לילדים. לפעמים, במיוחד ילדים שאין להם ציפורניים גדולות ולא ארוכות, שאפשר יהיה לשים, לבנות משהו כזה. גם לי יש ציפורניים מאוד מאוד דקות. אז אני ארצה לשים טיפה כאן את החומר הזה ששמים. נו, זה נקרא, יש כמה סוגים. יש סיליקון לק, זה החדש שאני צריכה עוד ללמוד עליו. יש את ה... יש כל מיני, אני לא זוכרת באמת את כל השמות כרגע. אני יכולה רגע להיכנס ולהראות לכם. אבל יש כמה חומרים שאני באמת רוצה ללמוד אותם. ו... ולשכלל את זה. כל דבר שאני מתחילה ומתעסקת, אני אוהבת לחקור, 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 לעומק, עד שאני ממש מרגישה שיש לי, שאני טובה בתחום הזה. יו, בא לי לנסות אחד שלה. אולי ננסה אחד. בוא נראה, ננסה אולי על ה... ננסה, רוצים? יאללה. בוא ננסה אחד. נראה איך זה, עדיף באמת להתאמן. לראות שזה סוג טוב. בוא ננסה, בוא ננסה. בוא ניקח לנו את, את אחד האלה. נשים עליו, בוא נשים, אתם יודעים מה אפשר אפילו? בדרך כלל אני שמה שחור, אבל בוא נשים כחול כהה. אוקיי, נשים כחול כהה. אתם רואים ששפה יש לי אחד עם סגול כזה. שהוא יצא לי הכי טוב, אפשר עליו לשים. דרך אגב, הציפורניים האלה הם לא דווקא להתאמן עליהם. זה היה המצאה שלי, רעיון שלי, זה ציפורניים להדבקה. אבל אני חושבת שזה מגניב ככה. אוקיי? נחכה טיפ-טיפה שיתייבש. אולי נשים גם אחד בשחור בינתיים. זה עוד לא גמור, זה היה ניסיוני של משהו. אני חושבת שיש פה אחלה עיצובים. אני מחכה למחר, יום שלישי, יש שוק, ואני מקווה שהשוק יחזור לתפקד, כי בגלל המלחמה הוא לא היה כל כך. ויש שם הרבה לקים ושטויות וקשקושים כאלה.
דווקא בשוק קניתי לקים לא רעים. צריך לדעת איזה סוג לקנות שם. יש סוגים לא טובים. אלה הגדולים דווקא הם לא רעים, ויש שם הרבה את הסוג הזה. לא רעים בכלל. בחנות הם עולים טיפה, כאילו יש שם נגיד 3-10. בחנות זה עולה 5-1. סוג טוב. יש סוגים טובים יותר. אני אגיד לכם מה סוג טוב שקניתי בחנויות האלה של הלקים. אלה סוגים טובים. קניתי גם מייבש לק. אל תדאגו, אני אעלה סרטון על גומיות מאוד מאוד מהר. עכשיו אני רוצה לשים אחד. וואו, איזה יפים. כאילו לא בא לי לבזבז אותה. לבזבז סתם, אבל אני חייבת לדוגמה. מי גאד, זה מהמם. מקסימום אני אזמין עוד אחד כזה, אם זה טוב. וואי, זה נראה לי טוב. יאללה. שאלה איך אני מוציאה את זה, אתם חושבים שאני יודעת? או, הנה. שאלה אם אני שמה את זה שעלק יבש, שעלק רטוב. לקחתי את זה. וואי, צריך מה זה בעדינות. טוב, הוא כבר נתפס לי, אז אני לא רוצה. וואו. עכשיו כמובן על זה צריך לשים שקוף. רגע. מהמם. הזמנתי שושנים, הזמנתי חבילה של 30 ומשהו, חבילות של מדבקות. אתם לא מבינים איזה דברים צריכים להגיע אליי שקשורים לזה. אני צריכה להראות לכם בהזדמנות איך מזמינים שוב. צריך קצת לדעת את האי-ביי, זה לא כזה פשוט. זה צריך עזרה של ההורים, גם ההורים. אני למדתי קורס שלם על אי-ביי, דרך אגב, כי הייתי מוכרת באי-ביי פעם, לפחות ניסיתי. הצלחתי קצת, אבל באיזשהו שלב הפסקתי. אומייגאד, מדהים. אני רואה שהדבק טוב, כי קניתי משהו בארץ וזה היה קטסטרופה, דרך אגב. ואני רואה שהדבק פה מעולה, פשוט מעולה. איזה יופי, יואו. איזה יופי. עכשיו, אני צריכה לקנות לק שקוף, לא סילר. לק שקוף רגיל, לשים על זה. במקרה הזה אני אשים את הסילר. יש יכול להיות שאני אקנה ערכה עם כל הדברים, גם מ-eBay, עם המכונת חשמל וכל ה... עכשיו אני שמה את הסילר על זה. תן את האפשר. אוי, סקאי, די. סקאי, די. מדהים. אני לא יודעת אם אתם רואים כמה זה יפה פה. עכשיו בואו נעשה עוד אחד על השחור. עוד אחד על השחור. נכון, חבל לבזבז אמנם. רגע. ניקח, אתם רואים, וואי. אני בודקת מה כדאי. וואי, גם זה מטריף. רגע. וואי, אני לא יודעת מה לשים, הכל יפה. בואו נשים. זה מאוד יפה. אתם רואים? את זה? הבעיה שאין לי הרבה כאלה. בוא נשים את זה. כן. אוי מייקס גאד. ממש מתנצלת, זה מכירים. מי שלא מכיר שיש לי כלב סייקו שנקרא סקאי, והוא כמעט כל וידאו מחליט להרוס לי עם נביחות מיותרות. אז אני לוקחת את השחור. עכשיו דרך אגב אפשר לעשות גם עיצוב על השחור לפני, לעשות איזה פס או איזה משהו מגניב. אני לוקחת את זה. רגע, אוי, נדבק כבר. וואו, זה דבק חזק מאוד, רק שתדעו. יצא לי לא טוב.
כי זה היה צריך להיות למעלה. זה בעשה, אבל הוא כבר נדבק. הוא ממש חזק, הדבק. אתם אומרים, ממש אני מועכת את זה. זה בעשה שלא יצא לי טוב. טוב. אני אסדר את זה. אוי, שיט. הוא נדבק, זה מעולה שהוא נדבק ככה. אבל הוא קצת נדבק לי יותר מדי. עכשיו, אתם רואים, זה היה צריך להיות יותר למעלה, ושמתי את זה בטעות פה. אבל מה שאפשר לעשות, להפוך את זה למגניב, אני לוקחת לק זהב. תראו איך אנחנו מסדרים את זה תוך שניות. אפשר לעשות על זה גם איזה אפקט. אוקיי? לוקחים את זה, ו... אני עושה לזה אפקט בצורה הזאת, ולא סיימנו. אוקיי? מעולה. צריך ממש להיזהר ששמים את המדביקה, היא חזקה מאוד. אני הולכת להזמין עוד כאלה, יש גם בכסף. מדהים. אוקיי, עכשיו פה, אני יכולה לקחת שחור. או מה, תראו. דרך אגב, אפשר אפילו לעשות על זה חצי. כאילו, להעלים חצי על המדביקה, לעשות כל מיני עיצובים. או לעשות איקסים. עכשיו, אני לוקחת שחור, או אני יכולה לקחת גם צבע אחר, אפילו לבן. אבל אנחנו נעשה שחור. אני אקח רגע את המכחול הישן, אני לא אתעסק רגע עם המכחולים החדשים. וואי, אני צריכה גם הציטון דחוף. וללכת לדואר בלי כל קשר. אוקיי, נגמר לי הציטון. זהו, אני שמה את הציטון. מתעוררו. לוקחת רגע. אוקיי, לוקחת את המכחול הדק. ושמה פה פס בין זה לבין זה. אתם רואים? ואז זה נותן עיצוב מאוד יפה, זה נותן אווירה טובה. וזה יכול להיות יופי. פה אפשר גם לעשות איזה קו, אפשר לעשות פה אפילו ככה משהו, אבל אני אשאיר את זה נקי. איזה יופי. זהו, אפילו שעשינו טיפה טעות עם המדבקה, אפשר היה להציל את זה. זהו, אני ממש מתרגשת להראות את זה. אולי אני מתה לה דווקא לשים לי על האצבע עכשיו. אפשר לעשות את זה עם כל מיני רקעים, גם הלבן, אבל אני חושבת שעם השחור זה באמת נותן אפקט מהמם על צבעים כאים. צריך לשחק עם זה, אפשר על תחלת, באמת אין איזה סוף. כשאנחנו מסיימים, אנחנו שוטפים את המכחולים עם הציטון, וצריך הרבה הציטון, נגמרו לי כבר שלושה. וגם בשוק הם עולים שניים בחמש, זה כאילו שווה לחכות למחר אפילו. אם לא, אני אקנה כבר היום. הציטון זה לא משהו קר, ואני אקנה את הגדול. זהו, תודה לכולם שצפיתם, מקווה שאתם נהנים עם העיצוב הלהקים. אני אשים סילר עוד שנייה, אני חכה שזה יתייבש. אני מאוד נהנית לעשות את כל העיצובים האלה, יש בזה משהו כיפי. אני גם הייתי, אני לא יודעת אם לא הראיתי לכם אף פעם, אולי אני אראה, אבל אני ציירת גם. הרבה שנים לא ציירתי, זה בא לי בתקופות. היה תקופה שהייתי מציירת נון-סטופ, כאילו בטירוף, דף אחרי דף, בעיפרון צבעוני, לפעמים שחור לבן, ופעם הייתי מציירת בשמן, צבעי שמן ענקיים. וזה כזה כיף לי ככה, הקטע הזה עם לצייר. האחייניות שלי מחכות כל שוב שבוע שאני אפגש, שאני אעשה להם עיצוב, ולוקח זמן. אני משייפת ועושה ומנקה ועושה כל אחד עם המתאים לה. הם עכשיו מעריכות ציפורניים, עוסקים כזה בהיסטריה. חמודות. זהו, אחלה אחלה. תודה שצפיתם. אני ממש... אני מקווה שאהבתם. ואני אשמח אם תרצו שאני אמשיך עם הנושא. זה מאוד חשוב לי.
ביי.